מטבח חדש. כל חדש. פה יהיה מקרר. חדר כביסה. פה יהיה מזגן. בית להיכנס לגור. אינטן! כמו שצריך. אינטן! זה ג'קי. על המיריס! אני שומרת לך על הרכוש. רענן, ככה אנחנו צריכים לנקות אצלנו, תראה איזה יופי. כן. תראה איזה יפה. הכל בא עם... אוי, זה יפה שזה. בליינדס, הכל. זה מהמם, אני צריכה להגיע לבית שלי עכשיו. יאללה, בית לדוגמה. אני צריכה כאלה, רק אצלי מזווה. מה הבא עושים? קונים חדשים, מה? עוד צובעים את זה? את מה שיש? לא, זה ככה, זהו. זה יפה זה? אמרתי שזה מכזה. זהו, אני צריך לבוא לגמור את ה... שירותים עוד צריך חדשים, לא? לא, אני קיים. אני קיים, זה חדש, ראי. נאמן. כל איזה ג'יפ היה. מה, זה לא יפה, מה? סוף הדרך. אתה יודע איך עבדו שני החבר'ה?